שלום, שואלות 81, הנושא שמירת עיניים. האם גם אישה חייבת באיזשהו אופן לשמור עיניים? האם יש חובה להיות בצניעות גם כשיש רק בנות? לדוגמה, בפנימיות באולפנה. אין לנשים איסור של שמירת עיניים. אמנם יש דעה אחת כזאת במדרש, אבל להלכה, אגב זה שואלות 81, אבל להלכה זה לא נפסק. לכן מותר להם להסתכל, מותר להם גם לשמוע, ישר, אנשים הולכות לבית הכנסת, שומרות את החזן. אבל אסור להרהר הרהורים אסורים. ולא תטוח אליכם, וכן עיניכם, זה גם גברים גם נשים. כלומר, אם זה ראייה בעלמא לחיתומו, אין בעיה. אבל אם הראייה גורמת לערעורים, אסורים, מחשבות אסורות, אז אסור. עכשיו, לגבי הצניעות, כשיש רק בנות, כתוב בשולחן ערוך, אורח חיים, פרק ב', או בקיצור שולחן ערוך, פרק ג', שאדם, גבר, אישה, לא משנה, צריך להיות תמיד צנוע, גם בחושך, גם לבד, גם לבד בחדר בחושך, כי הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו. קל וחומר אם יש עוד אנשים שם, ונזכה להרבות בצניעות. המשנה ברורה אפילו מחמיר ללבוש גרביים תחת הסדין. טוב, זה נאמר במקומות שלא הלכו, תמיד עם גרביים. עד כדי כך, זו רק לתת דוגמה. שלום.